נולד בכפר תבור, חודש לפני סיום מלחמת העולם הראשונה. והלך לעולמו בסוף חודש פברואר 1980, והוא בן 61 שנה בלבד. בין שני התאריכים הספיק להיות לוחם בהגנה, מפקד הפלמ"ח ומפקד חזית הדרום במלחמת העצמאות. שם נתגלה כמפקד מזהיר ומקורי. אחרי המלחמה הורחק מצהל על ידי דוד בן גוריון, הצטרף לתנועת אחדות העבודה והציג אחרי מלחמת ששת הימים את תוכנית אלון המפורסמת. הוא נחשב לאדם שהחמיץ את הפסגה, אבל עדיין נותר אחד מגדולי המדינאים שקמו לעם ישראל. אני מדבר כמובן על יגאל פייקוביץ' אלון, שבסוף החודש נציין 40 שנה למותו הפתאומי. המשדר שלפנינו, שישא את שמו, יגאל אלון, מובא לאוזניכם על ידי יגאל בוטון וחדווה אלמוג. בהפקה שירלי וייל אברמוביץ', ניתוב השידור בידיו הנאמנות של אמיר שמואלי, אני יצחק נוי, נצא לדרך. אני רוצה להדגים מה עשיתי ממטולה עד הנגב וכן הלאה. טוב, המוזיקה נעלמה, שמענו קולות נסתרים, הכל בסדר. בוא נעבור לראשון המתראיינים שלנו, הוא מיכה גולדמן. בוקר טוב לך, שבת שלום. בוקר טוב ושבת שלום. מיכה גולדמן לשעבר חבר כנסת וסגן שר החינוך בממשלת יצחק רבין. לשעבר ראש מועצת כפר תבור ובעצמו יליד כפר תבור, דור שלישי במקום. היה ממקורביו של יגאל אלון, והשאלה הראשונה אליך היא הקשר של יגאל אלון לכפר תבור. טוב, כמו שכולנו יודעים ואלה ששומעים עכשיו, יגאל אלון נולד בכפר תבור בחול המועד סוכות בעשירי לאוקטובר 1918. אלון גדל כבר בגיל 6, איבד את אמו, ולמעשה אחותו הבוגרת דבורה היא זאת שגידלה אותו במשק אביו, שאביו היה חקלאי במושבה, עיקר כמו שנאמר, וכבר בנערותו היה נער מאוד מקובל, נער יפה עם בלורית יפה, ובלט מאוד כבר בתנועת מכבי צעיר, שזאת הייתה תנועת הנוער במושבה, והיה פעיל כבר בגיל 11-12 בתוך המושבה. המושבה הייתה בתקופה שהיו כניסות וגנבות של מכפרי הערבים מסביב למושבה, והיה צריך להניס אותם, את אותם אלה שבאו לגנוב מסדות המושבה. ויגאל אלון למעשה בזכות אביו, שאביו היה אדם נוקשה, ובחצר ביתו גרו מספר פועלים ערבים שעבדו בשדות המושבה, יגאל הצטרף לאביו להניס את הערבים שפלשו בשעות הלילה המאוחרות או בשעות הבוקר המוקדמות, וזכה למעשה בתקופתו הצעירה בכפר תבור להיות קרוב מאוד לנושא השמירה והביטחון במושבה. ובשנת בגילו, שהגיע לגיל 13, אביו ראה בו כבר כאדם, כאיש בוגר, ונתן לו למתנה אקדח, ובערב הוא אמר לו, אתה תצא לשדה הבלוט בקרבת המושבה על יד... שדה הבלוט, זאת אומרת שדה האלונים. שדה הפרי של עץ האלון. כן. והוא יצא לשם בלילה, כדי להביא לביטחון שלא יפלשו פועלים ערבים מהכפרים בסביבה. ואז הוא ראה ושמע קולות של סוסים מתקרבים, או פרידות יותר נכון, וערבים רוכבים עליהם, ואז הוא ירה כדור באוויר ושמע מאחור את אביו שיורה גם כדור נוסף. הוא הופתע שאביו, למרות שנתן לו ויצא לו לשמור, שהוא למעשה עמד מאחוריו והשגיח לראות איך הנער מתמודד
עם בעיות השמירה וההבטחה, כדי שלא ייכנסו לסדות. הוא היה בסך הכל הלא נער בן 13. והוא נער בן 13. אני רוצה לשאול אותך, אתה הכרת אותו גם כמדינאי אחרי מלחמת העצמאות. האם להערכתך הדבר הזה, המפגש המוקדם כל כך עם הערבים והאקדח, הביא לכך שהוא הפך להיות שונא ערבים? להפך, יגאל אלון לא היה שונא ערבים. יגאל אלון היה כבר, היה איתם בקשר עוד בילדותו בכפר תבור. צריך, הזכרתי גם קודם שפועלים ערבים עבדו אצל העיקרים במושבה, למרות שחלקם עבד במושבה, מכפרים אחרים הגיעו וניסו לגנוב את מתבואות הקיץ או תבואות החורף, אבל הוא יצר קשר, וזה גם למעשה הכין אותו ולמד, הכין אותו לשנים הבאות. הוא כבר למד את השפה הערבית כתוצאה מכך שהערבים היו בחצר ביתו, וזה עזר לו ליצור קשרים עם הערבים בשלבים יותר מאוחרים, וגם בתקופת ההכנה, בתקופת הפלמ"ח, לקראת מלחמת השחרור, השפה הערבית עזרה לו מאוד. טוב, אנחנו נדבר על זה כמובן. כן, אני רציתי רק להשלים משפט נוסף, לאחר שעולו בילדותו, הוא גם היה חניך מכבי הצעיר, ולאחר מכן שהגיע לבית ספר כדורי, במחזור הראשון של בית הספר, הוא בא כמכבי, ובבית ספר כדורי היה דבר, מדי שנה, כבר בשנה הראשונה, ציינו את אחד במאי. ויגאל עשה צעד קדימה שכל הכיתה עמדה למסדר, ושאלו אותו מה זה, ואז הוא אמר, אני מכבי. טוב, אנא יישאר איתנו על הקו, מיכה גולדמן, אני רוצה לעבור לעד השני, והוא האלוף עמוס חורב. אלוף חורב, בוקר טוב לך, שבת שלום. שבת שלום. עמוס חורב היה במשך 26 שנה יושב ראש בית יגאל אלון שבקיבוץ גינוסר. פעמיים היה קצין חימוש ראשי והיה נשיא הטכניון בשנים 1973-82. במלחמת העצמאות, לבקשתו של יגאל אלון, עבר מחטיבת הראל פלמ"ח לחזית הדרום, ושם היה קצין המבצעים אחרי יצחק רבין. אלוף חורב היה גם המדען הראשי של מערכת הביטחון ויושב ראש רשות פיתוח אמצעי לחימה. עכשיו, השאלה שלי אליך היא זו, מכלל 9 ספרים שכתב יגאל אלון בנושאי ביטחון ומדיניות, אתה שמכיר אותם מוצא עניין מיוחד בספרו שיצא ב-1980, כלים שלובים. האם אתה יכול לנמק? קודם כל, מצאתי גם עניין מיוחד בספר הגדול שלו, מסך של חול, שיצא ב-1959. סליחה. אני מתייחס לכלים שלובים, מפני שהוא מסביע על תפיסה מערכתית של יגאל לנושאים בהם הוא עסק. הוא לא עסק רק בנושא הצער, נניח, של צהל, במסגרת צהל בלבד, אלא ראה במערכת כולה מערכת של קשרים פנימיים אחד עם השני, שכאשר אתה עוסק בהם אתה צריך לראות את התוצאות וההשפעות על כל אחת ואחת מהתחומים שבהם אנחנו רואים. אל כלים שלובים, ועצם השם אומר את זה. ותפיסתי היא, כל הזמן הערכתי מאוד את הנושא של סיסטם, של מערכת. המדינה היא מערכת, הכל היא מערכת, וכאשר אתה עוסק בקטע מסוים יש לו השפעה שלפעמים אתה אפילו לא יודע אותה על חלקים אחרים, מערכות אחרות מערכת. זאת הייתה גישתו של יגאל. אתה מוצא אותו גם בהתבטאויות שהוא עוסק, כשהוא אומר, מתייחס לשנאה. שנאה היא איננה כלי מלחמה. אז הוא אומר, שנאה איננה עושה חייל יותר טוב. אין מקום לשנאה. אין מקום לשנאה כביטוי שמעלה את הכושר ההגנה שלנו וכנומה. ותחומים אחרים, יגאל גם היה מחנך גדול. את זה לעתים לא זוכרים. איך הוא היה כשר החינוך?
הוא היה מצוין. אני הייתי נשיא הטכניון, אבל הכרתי אותו. הוא גם ידע לבחור את האנשים הכי טובים. המנכ״ל שלו היה אלעד פלד. הוא היה שר חינוך לדבר. יש גם דבר שהקהל איננו יודע. לאחר חברתו מאנגליה, שם הוא למד באוקספורד, הוא התרשם מאוד מהאוניברסיטה הפתוחה האנגלית, Every Man's School, משהו כזה, והביא ארצה, כולל האמצעים, והוא יזם את הקמת האוניברסיטה הפתוחה פה בארץ. אני גם בוועד המנהל שלה. האוניברסיטה הפתוחה זה אחד הדברים הכי יפים שנעשו פה. יוצאים מן הכלל. אז אני מרגיש לא נוח אם אני אדבר בסופרלטיבים על האדם הזה שנקרא יגאל אלון. אבל הסופרלטיבים האלה מוצדקים. קשה לי לראות אנשים שעשו מבחינה אנושית, מבחינה אינטלקטואלית. במה הוא לא עסק? אנחנו הוצאנו בבית יגאל אלון לפני כ-10 שנים לזכרו של יגאל ספר. הספר נקרא לקראת הימים הבאים, ופה יש אסופה מלאה של כתביו וכתבים עליו. מי שקורא את הספר הזה פשוט לא יכול שלא להתפעל על יכולתו של האיש להקיף פעילות כזאת שנוגעת בכל אחד מתחומי חיינו. כל אחד מתחומי חיינו. אבל אלוף חורב, הספר הזה לא בספריות ולא בחנויות. בספריות אולי כן, אבל לא בחנויות. אני יודע רק שאנחנו חילקנו אותם בצבא. שייקה ואני דיברנו על יגאל באחד האירועים של פום. ואני לקחתי ונתתי לקצינים שהיו שם את הספר. כשאתה אומר שייקה, אתה מתכוון אלוף ישעיהו גביש. ישעיהו גביש. כן. חברי הקרוב. כן, כן. יש תחומים שעד היום, כשאני חושב, אני שואל את עצמי, איך יגאל חשב? אני גם הכרתי אותו בחזית הדרום. בוודאי, במלחמת העצמאות. ולידלארד כתב, התייחס אליו לגישה שלה, מה שנקרא indirect approach, הגישה העקיפה. הלו יגאל, נדמה לי, לזכותו ניתן לומר 70% של שטח מדינת ישראל, בערך ממשטרת סודן עד אילת. מבצע יואב, מבצע חורב, מבצע עובדה. רק נזכיר למאזינים של לידלהרד, היה אחד מהפרשנים הצבאיים הגדולים ביותר בתולדות הזמן, והוא מזכיר את יגאל אלון כאחד הגנרלים הגדולים, ובצדק. אלוף חורב, אנא יישאר איתנו על הקו, אל תרד. אני רוצה לעבור לעד השלישי שלנו, והוא שלמה נקדימון. שלום לך, שבת שלום, בוקר טוב. שבת שלום, ולעמיתים המשתתפים. כן, כולם שומעים את כולם. שלמה נקדימון, בשנים 1978-79, היה יועץ התקשורת של ראש הממשלה מנחם בגין. זה היה בזמן המסע ומתן על הסכם השלום ממצרים. לפני כן ואחרי כן היה חבר מערכת ידיעות אחרונות ואחראי לסיקור המפה הפוליטית. בספריו הרבים נזכיר שלושה: תמוז בלהבות, על הפצצת הכור האטומי בעיראק, על טלנה והסיוע לקורדים בעיראק. והשאלה שלי אליך, אנחנו מפרידים כאן בין התקופות, כי מיכה גולדמן דיבר על ילדותו נאורה, ואני רוצה לעבור דווקא לשיחה האחרונה שהייתה לך עם יגאל אלון, שלמה נקדימון. אכן, אכן. זה היה לפני כ-40 שנה, בפברואר 1980, וזה נראה לי כאילו אני רואה את יגאל עומד מולי. זה היה יומיים שלושה לפני פטירתו, ופגשתי אותו באקראי באזור הקריה. הוא היה אז בקריה בתל אביב. הוא היה בעיצומה של ההתמודדות על ראשות מפלגת העבודה מול שמעון פרס,
ונמצא בדרכו לבניין המשרדים של הקיבוץ המאוחד הסמוך קיים עד היום, לפגישה עם פעילי המחנה שלו. שאלתי אותו, נו, איך הוא רואה את חלקו במערך, מה הסיכויים, והוא אמר, גם אם אני אסיק את מטרתי בהתמודדות מול פרס על רשות מפלגת עבודה, אני צחון לא בכיס, כי מנגד עמת ראש הממשלה המכהן בגין. ובהקשר הזה, אני מבקש לספר אפיזודה, ואתה יצחק כבר סיפרת ששימשתי אז יועצו לענייני תקשורת במשך המסע ומתן שלו ממצרים. של מנחם בגין. כן, והנה בשיחה טלפונית פונה אליי אלון, הוא מבקש לקבוע לו בדחיפות פגישה עם בגין בארבע עיניים. הוא רצה לעקוף את הנהלים, עד שמסדרים פגישה וכו'. והוא הגיע, ובסיום הפגישה הוא נכנס לחדרי. ואז אני מזמין אותו לשבת, ואני שואל אותו, ירית בו? דיינו בבגין, הוא הסתכל עליי בתימהון, ואני חוזר לשאלה שלי, ירית בו? ופורץ בצחוק. ואז גיליתי לו ששאלתי נובעת מהדיון שנערך ב-16 בספטמבר 48 בקיבוץ נען. זה היה כאשר כל בחירי הפלמ"ח השתתפו שם וערכו את ראש הממשלה בן גוריון. התקופה הזו, ההיא הייתה של ימים סוערים באמת בפוליטיקה שלנו, כאשר בן גוריון עומד מול התנגדות ראשי הפלמ"ח, שכבר היה חלק מצה"ל, לפרק את מטה הפלמ"ח. רק נציין שקיבוץ נען היה הקיבוץ של ישראל גלילי. נכון. ובהרצאתו המסתרת על עשרות עמודים, בן גוריון מסביר כי העם מפוצל, ויש בתוך המחנה הפועלי כאלה שספורים שיהיה צורך בכוח מזוין נגד מתנגדי תנועת הפועלים, שהוא התכוון כמובן לאצ"ל וללח"י, שהם גם כבר היו חלק מצה"ל אז. ואז אומר בן גוריון את המשפט הבא: אפשר להגיד כי אי אפשר לסמוך בעניין זה על כל הצבא. למשל, קשה יהיה להגיד לאיש אצ"ל או לח"י שהוא יירה בבגין. צריך שיהיו גדודים נאמנים וכולי וכולי וכולי. ואתה, ואני אומר לאיגל, אתה בעצמך אומר אז שאם בגין יהיה ראש ממשלה, אני לא אקנע לו בחיים. נו, עכשיו אתה יוצא ממנו, שוחחתם, ביקשת ממנו סיוע בדבר מסוים. נו, ומה עם ההתחייבות האם לפני 30 שנה שלא תקנע לו? ברוך השם, שניכם תודה לאל בחיים, ושנינו פרצנו בצחוק. אבל אני רוצה לומר יותר מזה, לשאול יותר מזה, שלמה נקדימון. הלו ב-1967, אלון, יגאל אלון ומנחם בגין, פונים אל אשכול ראש הממשלה, אל תוותר על ירושלים, הלא כן? כן, זה היה ב-5 ביוני 67', סמוך לישיבה הראשונה של ממשלת הליכוד הלאומי, שאז בגין היה אחת מאדריכליה, והם תיאמו, בגין ואלון, וזה פעם ראשונה שבגין חבר ממשלה, בגין ואלון תיאמו מהלכים משותפים בעניין שחרור ירושלים, שהרי שניהם היו מפקדי, בעצם מפקדי הכוחות שירושלים, צה"ל עוד לא פעל בירושלים, ואיגל היה מפקד הפלמ"ח ובגין היה מפקד האצ"ל, ועכשיו הם תיאמו מהלכים משותפים בנושא הזה, ואלון ניגש לאשכול ואומר לו כדברים הבאים: בגין ואני רוצים את ירושלים. אשכול מעביר את כף ידו על מצחו, הוא ראש הממשלה, כן, אנחנו עוברים מבן גוריון לאשכול, העביר כף ידו על מצחו ואומר ביידיש, סעיזה גדנק, זה רעיון. זה מקום למחשבה, כן. כן, ואחר הצהריים ביקש בגין מעוזרו יחיאל קדישאי לעקוף אחרי בורו של אשכול לכנסת. קדישאי שם מערף, ומשרכבו של אשכול נכנס למגרש החנייה, בגין זינק אליו וביקש לזמן ישיבת ממשלה בעניין חשוב מאוד. והממשלה נתכנסה במקלט שבבניין הכנסת בגלל שהיו כבר הפגזות על ירושלים, ובישיבה זו נתקבלה החלטה לשחרר את ירושלים. טוב, אנחנו נסתפק בזה כרגע, יישאר איתנו על הקו שלמה נקדימון, תודה רבה לך. מיכה גולדמן, אנחנו חוזרים אליך.
אנחנו ניתן קפיצה דרך גדולה, ואני מניח ש... כן, אבל אני רציתי עוד נקודה חשובה. אנחנו צריכים לזכור שליגאל אלון זה לא רק אחרי הצטרפותו לפלמח, גם בתקופתו כמדריך במכבי צעיר, הוא היה נציגה של מכבי צעיר, נציג מכבי צעיר בוועידה שלהם בתל אביב. ואז הוא בא לשם, והוא בא ועלה על הבמה, ועלה ואמר, תנועת מכבי צעיר עוסקת רק, למעשה היא צריכה לא להיות רק רעיונית, היא צריכה להיות גם מגשימה. וברוב מוחץ לא קיבלו את הצעתו, ואז הוא חזר לכפר תבור, וסחף את הנוער בכפר תבור, ועזבו את מכבי צעיר, והצטרפו לנוער עובד והלומד. כך שלמעשה כבר בגיל 16, יגאל אלון למעשה עזב את מכבי צעיר, הצטרף לנוער עובד והלומד, ולמעשה כתלמיד כדורי במחזור הראשון הוא היה למעשה סיים את מכבי צעיר והחל להתקרב לתנועות הנוער העובד והתקרב יותר לתנועת העבודה. וצריך לזכור שבאותה תקופה במושבה חלק לא קטן היו אנשי מכבי צעיר, הציונים הכלליים, ולמעשה כאן החל השינוי שלו של יגאל אלון, ולאחר הצטרפותו... אז בוא נוותר על מה שקורה לאחר מכן, כי אתה לא רואה את מחוגי השעון, אבל אני כן רואה. כן, כן. ואנחנו חייבים להספיק, חייבים, אבל חייבים לדבר על תוכנית אלון. ואני יודע שיש לך כמה מילים לומר עליה. אנחנו באמת נותנים קפיצה עצומה, אנחנו עוברים על פני מלחמת העצמאות, על פני כניסתו לאחדות העבודה, וכמובן מלחמת ששת הימים ותוכנית אלון המפורסמת. תוכנית אלון, למעשה יגאל אלון כבר תוך כדי מלחמת ששת הימים, הוא למעשה ישב וגם כתב תוכנית שהוא ראה למעשה תוכנית שיכולה להגיע להסדר שיביא לפתרון לכל נושא מדינת ישראל באותה תקופה. ואנחנו צריכים לזכור, ותוכנית אלון הייתה מבוססת על מעשה על גבולות על הצד המזרחי, שהצד הביטחוני הוא נער הירדן, ויש שדרך בקעת הירדן בואכה ים המלח, ובאזור יריחו שם יהיה פרוסדור שיאפשר גישה בין יהודה ושומרון לתושבי יהודה ושומרון, ומשם בואכה לירושלים, גוש עציון, ולהבטיח למעשה את ביטחונה של ירושלים. הוא ראה בזה באזור בקעת הירדן ברוחב של 15 קילומטר בגב ההר המזרחי, ששם האוכלוסייה הייתה דלילה ואין לא יהיה מגע בין אוכלוסייה פלסטינאית ערבית שחיה שם, כך שהוא ראה שהפתרון הזה יכול להביא לפתרון שהסיפוח של בקעת הירדן בחלק המזרחי של הרי יהודה והשומרון, שהם למעשה היו דלילים. ורצועת הביטחון הזאת, כך שאנחנו רואים היום, בלי ההתייחסות להתיישבות הרחבה שקמה לאחר 77, תוכנית אלון לעולם לא אושרה בממשלת ישראל. אבל כל ההתיישבות שהייתה לאחר ששת הימים, 60-70 יישובים קמו בבקעת הירדן, ברמת הגולן, באזור גוש עציון, כך שלמעשה יגאל אלון היה איש של חזון. הוא ראה את עתידה של מדינת ישראל עם אפשרות להגיע לפתרון ולאפשר לפלסטינאים רשות עצמאית, מדינה שמינוס מדינה או מדינה שתהיה בדרך, ואפשרות ליצור את הקשר, והיה לו קשרים טובים עם המלך חוסיין. למלך חוסיין הייתה במחשבה שלו לאורך כל הזמן שאזור יהודה ושומרון יחזרו למעשה לממלכת ירדן, אבל כפתרון של פשרה, יגאל אלון ראה בביטחון של יישובי בקעת הירדן, ביישובי בקעת הירדן ונהר הירדן כגבול מזרחי של מדינת ישראל, שיבטיח ביטחון ופתרון עתידי למדינת ברור, ישראל. ברור, כמו שהזכרתי בתחילת הדרך, השפה הערבית אפשרה לו ליצור קשרים טובים עם המנהיגות בחברון, עם המנהיגות בעזה, עם המנהיגות הפלסטינאית. כן, אנחנו את הדברים האלה מכירים, אבל בוא תמתין איתנו מיכה גולדמן. אני רוצה לעבור לאלוף עמוס חורה ולשאול את דעתו באותה סוגיה, תוכנית אלון, שאתה בקיא בה מאוד. כן. קודם כל,
נדמה לי שמה שאיגל התייחס זה גבולות ברי ההגנה. זאת הייתה הנקודה העיקרית בתוך התוכנית הזאת כולה. אגב, הוא לא דיבר על סיפוח, הוא דיבר על התיישבות, הוא דיבר על הסדר כפי שצוין, של יצירת קשר בין הגוף המוסלמי הפלסטיני ועבר הירדן דרך יריחו. אבל איגל הייתה תפיסה כוללת אחרת, אבל לא רק הוא. אני יכול לשאול שאלה, למה הפסקנו ליישב את בקעת הירדן? הלא מיד לאחר ששת הימים הקימו שם קיבוצים באזור שבו אנחנו רוצים לספח אותו. ניתן היה להקים הרבה יותר קיבוצים. תאר לך שהיו בבקעת הירדן 150 אלף יהודים. תושבים. בקעת ירדן כולה שלנו בהתאם לתוכנית יגאל אלון. האם היינו צריכים לחכות היום לסיפוח? כלומר, הנושא של הסיפוח הוא דבר שהוא שונה לחילוטין, זה כמעט כמו שאלת קידבק. אבל יגאל הייתה תפיסה כוללת. לא רק זה, צריך להבין, הוא הכיר טוב את הערבים, את הפלסטינאים. הייתה לו גישה רחבה מאוד, הוא היה גם איש חכם. אני אהבתי את יגאל, קשה להסביר את זה, אבל אהבתי אותו ממש. טוב, אני מבין, הוא היה... שעה ראשונה שלי עם יגאל, אני התגייסתי ב-41, הייתי מ"פ, ב-44, לאבי היה מפעל בירושלים, והוא היה במצוקה, ואני רציתי לקבל חופש של מספר שבועות לסייע לו. אז אמרו לי, לך ליגאל. ואז נפגשתי פיזית עם יגאל. קודם הכרתי, ידעתי מי זה יגאל. נסעתי לחיפה. והיה באיזה דירת הסתר כזאת, ופגשתי את יגאל. יגאל שם את ידו על כתפי, ורצה לשמוע את בקשתי. והוא היה כל כך אנושי. הוא לא נתן לי כל הרגשה שפה נעשה דבר מחוץ למסורה. אני אז הכרתי את יגאל כבן אדם, ואני לא אשכח את היד על הכתף. יגאל היה מנהיג, מפקד, חכם, ובן אדם, רע, זה היה בשביל יגאל. אחר כך ברור, שנים לאחר מכן מלחמת העצמאות, והיכרות המקצועית עם יגאל ויצחק, יצחק רבין היו יחסים עוד יותר קרובים. אבל אני לא אשכח, ואת יגאל הכרתי ועשיתי גם למענו. כן, אבל שנים אחר כך, האלוף חורב, יצחק רבין הוא ראש הממשלה ויגאל אלון תחתיו. יצחק רבין לא מתנהג עם יגאל אלון בכבוד הראוי הלוחן. תראה, ראש ממשלה יש לו... להיות ראש ממשלה במדינת ישראל זה תפקיד שיכול לשנות גם את האופי. בכל אופן, הקרבה בין יגאל אלון במלחמת העצמאות ויצחק רבין הייתה קרובה. למעשה יגאל עשה אותו קצין מבצעים של מבצע דני, והוא היה סגנו בחזית הדרום, וזכויותיו של יגאל עומדות לו. יגאל הוא לא יגאל, הוא יגאל, ויצחק רבין הוא יצחק רבין. בין בני אדם יש עליות וירידות, אבל בכל זאת, הקרבה ביניהם הייתה גדולה מאוד. כן. אני רוצה להגיד לך... כן, דבר. כשר החינוך היה יוצא מן הכלל. הוא גם היה שר עבודה נהדר. כלומר, הוא היה בן אדם של הראייה כוללת. אמרתי, כלים שלובים. העיתונות לא תמיד עשתה איתו חסד. עם איזה פוליטיקאי עושים חסד? עם מי עושים חסד, כן. תשאר, לפעמים היא שואלת את זוכר, מה פונקציית המטרה של העיתונות? בסופו של דבר הם רוצים להתקיים כלכלית, אני לא יודע. זאת אומרת שהם רוצים שאנשים יקראו, אז השאלה איך כותבים את החדשות ואיך עושים את זה.
כן. עניין בהכרח גורם פוליטי, זה גורם עסקי גם. בוודאי. כן, אז חשוב להזכיר גם את השנים, את השנתיים האחרונות, החל משנת 1978, שיגאל אלון החליט להתמודד על ראשות מפלגת העבודה. כפר תבור כולה התגייסה למענו של יגאל אלון, וחשוב להזכיר... כן, רק תרשה לי לציין, מדבר מיכה גולדמן. כן, אני רציתי גם לציין, בשנת 1978, שמלאו לי יגאל 60, עשינו לו מסיבת הפתעה גדולה בכפר תבור, במרכז הקהילתי, בהיכל התרבות של המרכז הקהילתי, שלמעשה היום הוא נושא את שמו לאחר מותו, ושם הגיעו כל חבריו שהיו באותה תקופה, מתקופת מלחמת השחרור, אנשי הפלמח, כל המדינאים והפוליטיקאים של אותם ימים, עד שנת 78, גם בתקופה שהוא היה שר עבודה, שר קליטה, שר החוץ, הגיעו כל האנשים, וראית את האהבה ואת החיבה שהייתה ליגאל אלון. היו גם נציגים של המגזר הערבי, גם מהשטחים, גם בתוך ישראל, גם כשר חוץ, הוא היה בקשר בזמן הלימודים שלו באנגליה, הוא הכיר את הרולד וילסון, שהיה ראש ממשלת בריטניה, אנגליה, היה לו קשר עם קיסינג'ר, וכולם דרך הטלפון בירכו אותו בהגיעו לגיל 60, וראית שיגאל אלון מתחדש וצובר כוח, גם כוח אישי ופנימי כדי להתמודד, והוא חשב שהוא יכול ליצור מנהיגות אחרת במדינת ישראל להתמודד, ולצערנו קרה מה שקרה. קרה מה שקרה. טוב, בוא כן. נסתפק בזה כרגע, מיכה גולדמן. שלמה נקדימון, כן, אני תראו, הייתי רוצה לשמוע, אתה רוצה להגיב, תגיב. בהקשר לדברים שנאמרו גם על ידי עמוד וגם על ידי מיכה, בכותרת הגדולה, אם מסתכלים אחורה, אז יגאל הוא ערך כמפקד הטוב ביותר במלחמת העצמאות. אם אתה בודק את שאר הדברים, והם עשירים גם כן, אבל זה התואר הרם ביותר אליו הוא הגיע, וזה איננו דבר של מה בכך. כי הרי שאיפתו הגדולה הייתה להיות רמטכ"ל והוא לא היה. כשעבר לעולם הפוליטי במפלגת העבודה נשא עיניו לכהונת ראש הממשלה ואליה לא הגיע. ואם לא שני אלה, אז המעווה הנוסף בהישק ידו, אולי יותר משני הדברים האלה, היה בעצם תיק הביטחון. אז הזדמנות ראשונה לכך הייתה בממשלת הליכוד הלאומי ב-67, ערב מלחמת ששת הימים, ומי שזכה בתפקיד הזה... היה דווקא תאומו של אלון בפלמח משזה הוא קם. אנחנו יודעים מי זה, משה דיין. אנחנו אבל יודעים שיגאל אלון היה בלנינגרד באותה תקופה. רגע, הוא היה בלנינגרד. היא סנט פטרסבורג של רגע, היום. יש פה מקשור של דברים. ההזדמנות השנייה הייתה בבחירות 77 בממשלתו של פרס, שהוא חתם לו על התחייבות להיות שר הביטחון בממשלתו, זה תאריך של 10 באפריל 77, ואז בא המהפך שמעלה את בגין לשלטון, דיין הוא שנעשה שר הביטחון, וזה גם הופך את המבוקשו של יגאל אלון לחלום. עכשיו, דבר מעניין, שעד למהפך ב-77, יגאל היה שר חוץ בממשלתו של יצחק רבין, וכאן יש סיפור שחייבים לספר אותו. כי כשר החוץ, יגאל אלון היה הראשון שהתריע באוזני בחירי הממשל הצרפתי מפני ההסכם שחתמו עם עיראק על גירעונה. יגאל אז נזעק למקרא דיווחיו של ראש אמן שלמה גזית על היחסים המתעתקים בין עיראק לצרפת, כולל הנושא הגרעיני, ואלון יוצא ב-29 וה-30 באפריל 75, הוא שוהה יומיים בביקור עבודה בפריז. ואנחנו צריכים לזכור שעירה גם הייתה בזיכרון של יגאל אלון, כי הייתה המדינה הערבית היחידה שלא חתמה עם ישראל על הסכם שביתת הנשק אחרי מלחמת עצמאות. אבל תרשה לי לעזור, רגע, שלמה, אני לא עוצר אותך, תקשיב. אני רק רוצה לטובת המאזינים לציין שבתקופתו של הנשיא שיראק מכרה צרפת לעיראק את הכור הגרעיני או סיראק. אז לזה אני נכנס עכשיו. דבר.
אלון הזהיר אז, הוא נפגש עם הנשיא ז'יסקר דיסטן, עם ראש הממשלה שיראק ושר החוץ סוביניאר, והוא מזהיר אותם מפני הניצול שיראק תנצל את הטכנולוגיה הגרעינית לצרכים צבאיים. הם מבטיחים לו לפקוח עיניים על השימוש שיראק תעשה בטכנולוגיה זה, אבל הוא יוצא מהפגישות האלה מאוכזב. אמנם הוא המשיך לפקוח עין באמצעות משרד החוץ על, על מה שקורה שם, שגריר צרפת בישראל ומנכ"ל משרד החוץ צ'ק שהיה אז. פעולתו האחרונה של אלון בנושא זה היה בפברואר 77, כאשר הוא נפגש עם בכיר איראני, ואז היחסים עם איראן היו טובים, באיראן הייתה אז בעלת ברית לישראל, שהוא הודע בפניו, אנחנו יודעים שאיראק מנסה לייצר נשק גרעיני. טוב, את ההמשך אנחנו יודעים, כי את ההחלטה על הפצצת הכור קיבלה כזכור ממשלתו של מנחם בגין. אז אצל כל שר חוץ, אצל כל שר ביטחון, יש תמיד איזושהי נקודת ציון מיוחדת במינה, ואי אפשר לנתק את הסיפור, וזו הייתה הפצצה של כור גרעיני ראשונה בעולם. אי אפשר לנתק מהעובדה שהוא האיש שהבחין בסכנה לפני כולם. צריך בו לומר שראש הממשלה דאז יצחק רבין לא כל כך התייחס באותה חומרה לנושא הזה כמו יגאל אלון. כן, אנחנו גם... אני צריך לציין את זה. אני מחזיר את עצמנו ליגאל אלון באישיות שלו. ליגאל אלון, לאחר המהפך, למעשה הוא התמקד בכמה דברים מאוד חשובים. מעבר לפעילות הפוליטית, הוא ראה למעשה באיחוד התנועה הקיבוצית של הקיבוץ המאוחד, איחוד הקיבוצים והקבוצות, ולאחר מכן הקיבוץ הארצי, ואני חושב שחזונו לאחד את התנועה הגשימה את עצמה, והיום יש תנועה אחת. וזה לזכותו של יגאל אלון, כך שהוא דחף, כמו שהוא האמין לקראת 65, שאחדות העבודה לא יכולה להישאר מפלגה קטנה ועצמאית, והוא דחף למערך הראשון שהיה בין מפאי לאחדות העבודה, ולאחר ששת הימים להקמתה של מפלגת העבודה, שגם רפי חזרה הביתה והצטרפה למערך הזוגי, והיה למעשה מבחינה פוליטית יש לו חלקים חשובים מאוד והדחיפה חשובה מאוד גם לאיחוד התנועה הקיבוצית וגם להקמתה של מפלגת העבודה שיחדה למעשה את שלושת המפלגות. כן, אני רוצה, תודה למיכה גולדמן, אני רוצה לחזור אליך אלוף עמוס חורב, וזו שאלה שחייבת להישאל. יגאל אלון בסוף מלחמת העצמאות הוא לייטמן דה פליג, הגנרל הגדול ביותר שהיה לנו. הוא עשה את הדברים הנפלאים ביותר, והוא זוכה לתהילה שמגיעה אפילו לילקוט הכזבים. אני מנצל כאן את הסיפורים ההם. הוא היה ידוע בכל המדינה. והנה הוא יוצא לאלג'יריה לבסיס של הצבא הצרפתי להשתלמות, ובן גוריון מסלק אותו מצהל. על היחסים בין דוד בן גוריון לבין יגאל אלון, אתה יכול אולי להבהיר לנו מילה מן המסתורין, כי אתה היית בתוך העניין הזה. קודם כל, באמת הייתי בתוך העניין, ולא יודע בדיוק את היחסים. אני יודע שיגאל אלון חשב בצורה שונה לחילוטין על דרך סיום מלחמת העצמאות. יגאל אלון למעשה חשב שאפשר להגיע להסכם שלום ולא להסכם הפסקת אש. צריך גם להבין שכשהגענו לסיני, לאל הריש, לאותה תקופה, מצרים הייתה ללא צבא. כל הצבא המצרי היה כמעט פה בקרבות שלנו, באזור סיני, קצה סיני קרוב לגבול. השטח מאיתנו, מאבו הגלה, עד התעלה, היה ריק מצבא צבאי. הוא חשב שניתן להגיע במצב הזה להסכם שלום. הסכם שלום. תארו לכם שהיינו מגיעים להסכם שלום עם המצרים באותה תקופה, תוך יציאה מסיני. אני הייתי גם חבר של ועדת שביתת הנשק הישראלית-מצרית. והכרתי את מחמוד ריאד, שהיה יושב ראש הנציגות המצרית באותה ישיבה.
ועשיתי בחוצפתי דברים אולי שלא הייתי עושה היום, אבל הזמנתי את מחמוד ריאד אליי למושב לארוחת ערב, ולקחתי אותו למק ישראל, והוא דיבר אנגלית ואני דיברתי אנגלית. אני לא יכול לשכוח שהייתה בעיה בשטח ההפקר בבית חנון, ואני נסעתי איתו בג'יפ לאזור בית חנון, וכשנכנסנו לעזה שוטר מצרי עיקה בשוט פלח ערבי, ואני שואל את מחמוד, אני אומר לו, איך אתה מקים את אחיך, את אחיך? אז הוא אומר לי, עמוס, אנחנו אפריקאים, הם אזיאתים, הוא לא אחי. והיחסים היו יחסים מצוינים. בעצם האווירה הייתה טובה. ייתכן שהלחץ הזה שלי גזרו בצדק לסיים את מלחמת העצמאות בהסכם שלום עם המצרים, היה משנה את כל ההיסטוריה לאחר מכן. בן גוריון ראה בו כנראה איש עם עצמאות ביצועית גדולה מאוד, שאולי נוגדת את התפיסה שלו עצמו. את עצם ההודעה לאיגל שהוא פוטר הגיע אליו מהקצינים המצרים באלג'יר, ושושנה ורות, אשתו של יגאל אלון, שלחו לו מברק. ביזיון יוצא מן הכלל, לא כך פוגעים באדם. אבל זה נגמר העניין, ויגאל עזב. משום שבן גוריון פחד מאוד מיגאל אלון, הוא ראה את הצלחותיו בגליל, בנגב, והוא גם זה שפנה לבן גוריון וחשב ש... צריך להחזיר את כל את יהודה ושומרון, והוא הציע לאגוף את ירושלים מיהודה ושומרון, והדברים האלה בסביבתו של בן גוריון ראתה ביגאל אלון מתמודד קשה לחבורה שהקיפה אותו. ובן גוריון ספג, כמו כל פוליטיקה אחר, שמע את היועצים ואת המקורבים, ולמעשה יגאל אלון שילם את התשלום על הצלחותיו במלחמת השחרור. אני חושב, אם מותר לי... בוודאי, דבר, דבר. כשאנחנו בסך הכל שעה, וצר לדבר מאות שעות... והיא כבר עומדת להיגמר. אבל כשאתה מסתכל פנימה לתוך מערכת היחסים, נכון, וכל הדברים הטובים שנאמרו על יגאל הם ראויים, ואפילו יותר מכך, אבל אם למשל קוראים ביומנת של בן גוריון, או עוברים על תיקי החומר שמצויים בכל מיני ארכיונים, ורואים איזה מערכת יחסים קשה, שררה אז, נגיד בין בן גוריון כשר הביטחון, כראש הממשלה, כמוביל, לבין השמאל, והפלמ"ח היה החוד המחץ של צה"ל באותם ימים. אני רוצה לקרוא פה קטע של בן גוריון אומר בישיבת ממשלה ב-15 בספטמבר 48, וזה חשוב כדי להבין את המערכת. בין מפקדי החזית, אני אומר 15 בספטמבר 48, בין מפקדי החזית אין אף אחד מחברי מפאי, ובין 13 מפקדי החטיבות יש חבר אחד מפאי. זוהי בושה לנו. הייתה מגמה כזאת לא להניח למי שאינו חבר מפלגה מסוימת להגיע לדרגות הגבוהות. אבל מתברר שבין, הוא אומר פה בציניות, המפאיניקים, השלימיזלניקים, יש אחד שראוי להיות מפקד חטיבה, שהעוריה היא שמשה דיין לא היה מפקד עד עכשיו. בקושי הגיע להיות מפקד דוד בעשרת ימי הקרבות האחרונים. הוא היה בן כובשי לוט. הוא מן המחוננים שבחיילי הארץ. איש כמורדכי מקלף, אחד החיילים הטובים בארץ, הגיע, הוא אומר, הגיע בקושי לדרגת מגד. החלטתי לשים קץ למגמה שבשום מקום אין יכול להיות מפקד שאיננו חבר מפם. אנחנו במלחמה, ותראו מה שאוכל את ליבו של דוד בן גוריון. כן, אבל יש לזה רקע. מילה אחרונה רק. כן. מצד שני, כשהוא כתב את ספרו בילחם ישראל, זה בשנות ה-50, ושלח את זה לחמישה מהמפקדים הבכירים, וביניהם יגאל אלון, הוא מחמיא לו מאוד. אבל היה דבר קשה מאוד במערכת היחסים הפנימית. אני לא בטוח שלא הייתה לזה השפעה. שלמה, אבל כדאי להזמין. רק רגע, מיכה, רק שנייה. אני רוצה לשמוע
את תגובתו של האלוף חורב לדברים האלה. האם אתה רוצה להגיב, עמוס חורב? אני לא מכיר את מערכת היחסים הפנימיים. אני חושב שהיו פה שתי תפיסות שונות, גם מבחינת היכולת שלנו, מפני שתראו מה קרה. אנחנו כשהתחיל מלחמת השחרור, אנחנו לא ידענו, לא הכרנו את הצבאות שתקפו אותנו, לא ידענו את איכותם. הלא לאט, בתחילת הדרך, במצב של, של הציוד שלא היה לנו וחדרים, אם תקחו רק את חטיבת הראל, בתחילתה עם הקמתה היו 1,300 איש. חטיבת הראל נהרגו 431 חיילים מלחמת העצמאות. זה הנושא של האמברגו והנושא של הנשק. אבל בתהליך המלחמה עצמו, בעיקר החל ממבצע עובדה, מבצע יואב, חורב, הסתבר לנו שאנחנו יודעים להילחם. לא רק יודעים להילחם, גם יודעים לנצח. תחשבו מה קרה, אילו הייתם רואים גם, מחשבים גם את מספר העבדות שיהיה לנו. עכשיו, האם בן גוריון נאמין לנו? או האם בן גוריון פוליטית חשב שניתן לעשות? אינני יודע. אני יודע שניתן היה אז, ניתן היה אז, כנראה, מתפיסתו של איגר, להגיע להפסקת, לא להפסקת אש, אלא לחוזה שלום. דווקא עם המצרים, אם היינו משיגים את הדבר הזה עם המצרים, כל התמונה של ההתפתחות העתידית של מדינת ישראל הייתה משתנה. יגאל היה תופעה מיוחדת, יוצאת מן הכלל. אני חייב להגיד שהוא היה בן אדם, הוא היה חבר, הוא היה מחנך, הוא היה מנהיג. חשוב, אבל חשוב מאוד. מיכה גולדמן, דבר. אני רוצה להגיד שני דברים קצרים. בן גוריון ניסה להתפייס עם יגאל אלון בתחילת שנות ה-50, והוא הציע לו לחזור מאנגליה ולהיות סגן שר ביטחון. יגאל אלון לא קיבל את זה. בפעם השנייה, במסיבה שנעשתה בחזית הדרום, וזה הכל מדבריו של יגאל אלון בשיחות שקיימתי איתו בשנים המאוחרות, צריך לזכור שאני צעיר, ואני יכול לבוא ולומר שבן גוריון בא למסיבה שנעשתה בחזית הדרום, ושם שהוא פגש את טבנקין וגלילי, הוא הבין שיגאל אלון לא יוכל להשתחרר מהם. שני הדברים האלה ביחד פגעו לא מעט ביגאל אלון. לו היה מצטרף למפאי בתחילת הדרך, מעמדו של יגאל אלון היה שונה. היה לו את כל הזכויות של מלחמת השחרור, ולמעשה הפוליטיקה גברה על האישיות ועל ההצלחות ועל המנהיג ועל המצביא יגאל אלון, ובן גוריון נשאר איש קטן מול יגאל אלון על אותה תקופה. טוב, אני חייב לומר להגנתו של בן גוריון דבר שאולי לא כל כך מוכר, שיגאל אלון צמח תחת כנפיו של יצחק שדה, ויצחק שדה, איש העלייה השלישית, היה חבר פעיל בקבוצה שנקראה הקיבוץ החשאי, שרצתה בכוח להפיל את השלטון. דוד בן גוריון ידע את זה. אז לבוא אליו בטענות אוטומטיות, אני לא בטוח. אני לא רוצה לפתוח ויכוח חדש. אני רוצה עכשיו להזכיר רק שני דברים מאוד חשובים. יגאל אלון בין השנים 78 ל-80. כשיגאל אלון התמודד על מנהיגות מפלגת העבודה, הוא הוזמן לערב רעיונות אצל מני פאר, זיכרונו לברכה, בגבעתיים. ושם בתחילת השיחה של מני פאר עם יגאל אלון, יגאל אלון אמר אמירה שדיברה על ליבם של רבים מאותם אלה שהיו באולם, והוא אמר, רכוש אין לי, אבל חברים רבים יש לי. וזה היה יגאל אלון. כן, אנחנו שמענו גם מהאלוף חורב וגם שלמה נקדימון על החברות הנפלאה שלו. ויש אמירה שנחריטה בזיכרון של כולם, זה אמירה של יגאל אלון, שאמר, עם שאינו יודע את עברו, ההווה שלו דל, ועתידו לוט בערפל. כן. אם תרשו לי... כן, בבקשה, שלמה, דבר. אם תרשו לי, אני רוצה לקחת ביד, אני מחזיק את הביוגרפיה של אניטה שפירה, פרופסור אניטה שפירה, יגאל אלון, אביב חלדו, זה הביוגרפיה האחרונה שנכתבה עליו, והיא עשירה מעין כמותה. והיא אומרת, והיא שמה מציינת את הסיפור הבא.
היא מביאה את הצילום הידוע שצילם אותו שלמה שמיר כנראה מעלייה לחניתה. אתה חייב לקצר מאוד עכשיו, שלמה. שני משפטים. הצילום מראה את יצחק שדה שחובק שניים מחניכיו, את יגאל אלון ומשה דיין. אמת. הם היו שני המפקדים הראשונים של שתי הפלוגות הראשונות בפלמ"ח, והיא אומרת את המשפט הבא: דיין בנה את סמכותו על אף אי התייחסותו לאנשים, ואילו יגאל בנה את סמכותו על מערכת של קשרי אהבה עם הסובבים אותו. טוב, אנחנו חייבים להסתפק בזה, כי אני עכשיו מגיע לשלב השאלה הזהה, וזהו שלב שבו החברים הנכבדים חייבים לענות על שאלה זהה בקיצור נמרץ, ואתה תהיה הראשון, שלמה נקדימון. מה היית מבקש שהמאזינים ילמדו מהשידור הזה? איך שאני רואה את יגאל אלון הוא שהוא היה ראשון בשורת מצביעי מלחמת העצמאות ב-48', והיה גם הבכיר המדיני הראשון שהפיק תוכנית מדינית לפתרון הסכסוך הישראלי-פלסטיני, שהניח אותה בשנת 67 על שולחן הממשלה. תוכנית שאומנם לא הוצבעה ולא הוכרעה, ועד לפטירתו היא גם עברה עדכונים, אבל אני הייתי מייעץ לקברניטים של היום, כשהם עוסקים בנושא הזה, והנושא הזה לא זר. שלמה, שלמה, חייבים לקצר. הוא לקרוא את ספריו בעניין הזה, את הספר החשוב, בחתירה לשלום ומסך של חול. תודה רבה לך, שלמה נקדימון. אלוף עמוס חורב, מה היית רוצה שהמאזינים ילמדו מהשידור? אנחנו מדברים על אוהל יגאל. אני לא הייתי רוצה לדבר על דברים שהורגים מהאירוע של היום. באותה חוברת שאנחנו הוצאנו, כתבנו בפתח דברים של שייקספיר, והתרגום לעברית, מה ששייקספיר כתב את הדבר הבא, He was a man, take him for all at all. I shall not look upon him like אדני יקרא עדה זה לא בסדר קרא בעברית אדם מושלם היה בכל המעלות כמו הוא לא הזכה לראות עד לעולם. תודה רבה. בבקשה. אלוף עמוס חורב, המילה האחרונה שלך, מיכה גולדמן. איש אהוב, אהב אנשים, איש שידע מה זה ביטחון, שאף לשלום ולדו קיום בין הערבים והיהודים במדינת ישראל. תודה רבה, מיכה גולדמן. אנחנו בסיום. עד כאן להפעם, מאזינות ומאזינים. תם השידור.